שלום, זה אני אנבין, דוקטור אייפון. היום אני אלמד אתכם את כל אלה שמסתבכים איך להכניס שירים לאייפון, לאייפד, למה שיש לכם, ולסדר אותם באלבומים שהם יהיו ככה. אז היום אני אסביר לכם איך לעשות את זה בקלות, ובואו נתחיל. אז בעצם מה שאנחנו עושים, ניקח שירים, למשל אני רוצה את Red Hot Chili Peppers, אני גורר אותם לאייטיונס, כן? ועכשיו אפשר לראות אותם פה. אפשר לראות אותם ברשימה. בגלל שלי זה כבר מסודר בתיקיות, אז זה קולט אותם בקבוצה אחת. עכשיו, כל מה שצריך לעשות זה ללחוץ כפתור ימני, Get Info, ופה עכשיו בארטיסט נכתוב Red, הנה נגיד נכתוב RDHC, נעשה קופי V, רק רגע, Ctrl C, Ctrl V, Ctrl V, בשלושתם צריך לסמן, ונעשה Next, סליחה, אוקיי. עכשיו ככה עוברים אחד אחד, Get Info, מסמנים, עוד פעם, וככה הלאה, עד שמסיימים את כולם. לאחר שסיימנו לעשות את התהליך הזה, שהוא באמת לא לוקח כל כך הרבה זמן, במידה ואתם רוצים להוסיף לאלבום תמונה כלשהי, כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ פה, להיכנס לכאן וללחוץ כפתור ימני, Get Info, ייפתח לנו החלון הבא, תלחצו דאבל קליק על הריבוע ואתם ייפתח לכם פה החלון הזה, תבחרו תמונה, אני אבחר, בוא נראה, נבחר פה איזו תמונה, הנה של רדות, ונלחץ אוקיי, זה יטען ויתחיל את התמונה הזאת על כל השירים, כמו שאתם יכולים לראות עכשיו, וכל מה שעושים אחרי הפעולה הזאת, מחברים את ה-iDevice למחשב, ייפתח לכם פה לינק של ה-iDevice, ועושים סנכרון לשירים. זהו, שמח שהייתם איתנו במדריך הזה, ניפגש במדריך הבא.